מקרון המסעדה הממוזר שברכבת המהירה הטרנס-אירופי מלצר מזל לנערה יפה כמו שיר כפות רגליה השתספו בים סוג טרופי על יחטה בחברה של איש עשיר של איש עשיר הצמידה לשמשה את אף אפה למתבונן הרציף דמתה לפרח אשר קפה בקוביה שקופה או גם להשתקפות הצהובה שהירח רואה כשהוא עובר מעל הים, מעל הים הנערה מקרון הרוחות האדישות והחיוך היו עדיה המושבעים בספקי ההוכחות על הגברים אשר נזלו בין שתי ידיה ועל טרגדיות נוראות אבל נוחות רציתי להציג את עצמי כפי מנהג הבחורים במקומותינו שמוניטים יצאו הרבה לעזותם אך זה לזו לא התמסרנו בשמותינו עד שמסע אלף קילומטרים תם, מטרים תם הנערה מן הרכבת המהירה יפה כמו שיר, יפה כמו פרח כפרפר בשבי סיכות נסעה מחוף החום אל תוך הקרח בשש שעות וארבעים ושש דקות ושש דקות הנערה מן הרכבת המהירה